קחו 30 נושאים אוניברסליים המתאימים לכל סרטונים שלכם. אתם יכולים לקחת עכשיו ולהתחיל להשתמש בזה בחינם לחלוטין. מעכשיו לא תהיה לכם שאלה איך להתחיל סרטון. אל תשכחו שההתחלה של הסרטון זה הדבר הכי חשוב שגורם לאנשים להסתכל עד הסוף. וכן מתאים לכל נישה כמובן. תשמרו את הווידאו, תעבירו לחברים ותזכרו. You are the best.